נתחיל. קדימה. היי מוש, מה נשמע? המון המון מזל טוב, באנו כאן לחגוג לך יום הולדת 60. אנחנו פה, כולנו כל כך אוהבים אותך. רציתי לאחל לך שתמשיכי לאהוב ולתת ולדאוג לעצמך ולסובבים אותך ולהעניק הרבה אהבה ובריאות ודאגה. מה עוד? תודה על כל התמיכה שנתת לי בלימודים שלי. אנחנו מאוד גאים בך גם על הפרופסורה ו... על הניהול במחלקה שכל כך אוהבים אותך שם, כל המטופלים והאחיות והניהול מה עוד? לימדת אותי להיות אישה חזקה עם קריירה, שזה אפשרי גם לבנות בית ומשפחה וגם להיות אישה קרייריסטית ושאפתנית, בעל הישגים אקדמיים. אני מאוד נהנית לדון איתך על כל מיני דיונים פילוסופיים ורפואיים ופוליטיים וכל מיני על סרטים ועל כל מיני ספרים שאנחנו אוהבים לקרוא. אני מאחלת לך שתהיה מאושרת ושתכסי כמה שפחות ו שתחייכי תמיד עם השיניים בחוץ ושתהני עם אבא ושתטוסו לראות את העולם, אולי ביאכטה או לא ביאכטה. שיר, את מבלבלת אותי. ומאחלת לך עוד 60 שנה של יופי של שמחה ושל נכדים בעזרת השם וחתונות ומזל ומה, אני לא... נכדים, מה זה? הרבה הרבה מאוד נכדים בעזרת השם. מה נכדים? טוב. ימין, ימין.